אני מבקש את להתייחס לנקודה אחת שלא עלתה פה, זה ההשפעה של האירועים שקורים ועל הסכסוך בינינו לבין הפלסטינאים על הערבים הישראלים. אולי מי שזוכר את האירועים של אוקטובר 2000, כאשר צפון מדינת ישראל הייתה מנותקת, ואדי ער היה סגור, צומת פרטיס היה סגור, ואדי מילק, ועל כביש החוף בג'סר א-זרקא זרקו אבנים, ולתקופה מסוימת, למספר שעות או דקות, גם הכביש הזה היה סגור. מי שיש לו את האומץ לנסות ולהיכנס לאום אל פחם, לצורך דוגמה, באחד מימי האזכור, הוא אדם עם אומץ. אבל התחושה היא זה שהערבים הישראלים אינם מקבלים את הלגיטימיות של מדינת ישראל, הם מזדהים עם המאבק הפלסטיני, מניפים את הדגלים ואתם רואים את זה לבד. מדינת ישראל הולכת ומאבדת את השליטה או את ההגמוניה, מה שרצינו אולי פעם עם הערבים הישראלים, ובעיניי, המיליון וחצי ערבים די היום הישראלים, אולי זו אחת הבעיות היותר מרכזיות שנצטרך להתמודד איתה בעתיד הקרוב, עם אפילו סכנה למלחמת אזרחים, ואני אומר מילה מאוד קשה, כי הם אוגרים נשק ולפעמים משתמשים בנשק, וזו בעיה. הנושא השני, רובן, רק בקצרה, בשביל להמחיש את החשיבות שיש למציאת פתרון, זה חלק מתוך התפיסה של הפלסטינאים לגבי מדינת ישראל, הוא הוזכר פה בצורה אחרת, אבל אני אחריף את זה טיפה, זה שמיעוט יהודי ששונה של 5.7 או 6 מיליון נניח, ששונה מהותית מהסביבה שבתוכה הוא חי, על ציר הזמן עתידו להיעלם, שסביבו, כמו שאמרתי, יש בערך כ-300 מיליון ערבים, ובתוכו, נכון לעכשיו, עוד כ-1.5 מיליון ערבים ישראלים.